שמוליק, מלחמה. מלחמה. שוב, צריך להגיד, 3 שנים, קרוב ל3 שנים שאנחנו בתוך זה. אתה יודע, אני נזכרתי בדיוק הבוקר בפוסטקאסט, צריך להגיד, בפודקאסט שהיה לי עם יונתן, הבן שלך. ודיברתי איתו, מאוד הרשים אותי כבעל ומנהל עסקים צעיר, דור שני לניהול עסקים שראו את זה היטב, על הדינמיקה של בעלי עסקים בישראל ב5-6 שנים האחרונות, זה פשוט מטורף. עברנו קורונה, עברנו מלחמות, עברנו עליות, ירידות. אני כבר, אתה יודע, בקורונה נגיד, בסמוראי, הגיע הקרייסיס הזה. אני זוכר, אז ביבי אמר, אולי זה קץ האנושות כמו שאנחנו מכירים אותה, וזו הייתה התחושה גם, סוף העולם, והיינו יוצאים כל יום במדריכים ומענקים והטבות, ומה לתת לעסקים, ואיך להחזיק ואיך כל זה, ובמבט אחורה, אתה מסתכל על הקורונה ואתה אומר, זה היה קייטנה, לעומת מה שמעבירים אותנו פה בשנתיים-3 האחרונות, והפעם פרצה המלחמה הזאת, שהיא מרגישה משמעותית מאוד, אולי יותר מכל מה שידענו לפני, וגם מאוד האי-ודאות כרגע היא מאוד גדולה, זה שבוע, זה 4 שבועות, אולי זה יותר, לאן זה מוביל, אתה יודע, הבורסה היום קפצה למעלה, יש לך הנפט עלה, יש רע, יש טוב, אנחנו עדיין בתוך ערפל הקרב, גם הכלכלי הזה, אבל כשישבתי הבוקר עם הצוות שלי במשרד, ודיברנו על מה אנחנו בעצם מוציאים לבעלי העסקים, אז כולם אמרו, תשמע, וזה מאוד, זה קשה לי להפנים את זה, אבל כולם מיומנים. כל בעלי העסקים, כולנו, נהיינו מאוד מיומנים בלקום בוקר אחד, ולהבין, אוקיי, עכשיו הורידו לי מסך שחור על הכלכלה, על העסק, על הפעילות. אנשים כבר באוטומט מוציאים את רשימת המכולת של האקשן אייטם, של הפעולות שהם צריכים לבצע, ערוכים לפעול בתוך האי-ודאות הזאת, ובאיזשהו מקום אנחנו מרגישים שהלקוחות שלנו, בעלי העסקים, השותפים שלנו, וגם אנחנו, יודעים כבר להתמודד עם הדבר הזה, בצורה הרבה יותר... אני חלוק עליך. בצורה הרבה יותר שקולה, אחראית. אני חלוק עליך. וכאילו זה לא פעם ראשונה. אני חלוק עליך. בשביל זה אנחנו פה. אני חלוק עליך. כל מה שאתה אומר, זה נשמע טוב והגיוני. אוטופי. אבל אני חלוק עליך. מה, איך אתה רואה את זה? אני חושב שהמדינה הזאת, מקום המדינה, היא אותו דבר. אנחנו כל השנים עם אותו דבר. אני, כמו שאתה יודע, הייתי בעלים של חברה עם 1,000 עובדים, עם מחזורים של מיליארדים. אתה יודע שבקל אוטו, המחזור שלי, התקציבים וכל זה, הוא היה פעמיים מכל התקציב של עיריית אילת. אתה מבין שאני ניהלתי תקציבים שהם פעמיים מתקציב עיריית אילת. 600 ומשהו מיליון, פעמיים. אתה מבין? עכשיו, למה אני מספר לך את זה? כי בכל רגע נתון, יש את מה שאתה אומר. פעם אני קורא לזה קורונה, ופעם אני קורא לזה מלחמה. וזה אומר שאיש עסקים הוא גלדיאטור. הוא נכנס לזירה בבוקר, הוא פותח את העיניים, הוא נכנס למלחמה שלו. אני קורא לזה מלחמה, כי זה בסוף סוג של מלחמה. יש כאלה שנותנים לזה מילה כמו אתגרים, עניינים. אני לא מייפה, אני אדם לא מייפה, שם את האמת בפנים. הוא כל בוקר נכנס, אתה עצמאי, נכון? כל בוקר אתה קם לצייד שלך, לצוד את הלקוחות שלך, להילחם במערכת הבנקאית, אוקיי, שהולכת ומקשה ומקשה ומקשה. אז למה אני צריך לקרוא לזה איראן? אני חושב שהבנקים זה כמו איראן. הבנקים בישראל זה כמו איראן. אתה אומר, בעל עסקים בישראל זה כל בוקר איראן. כל בוקר. הנה, אני אתן לך דוגמה, אוקיי? אתה פרסמת לאחרונה קרן. קרן קרן תיירות. קרן תיירות. תקשיב מה פרסמת. ראיתי את הפרסומים שלך. קרן תיירות, 650,000 שקל, אתה נותן בפריים פלוס חצי ל8 שנים. נכון? משהו כזה. אני כבר אכנס לפרטים, כן? אוקיי, בסדר, אוקיי. אני מנסה להבין לאן אתה הולך. ואני פניתי אליך, ואמרתי לך, וואלה, זה מחיר נמוך לכסף, כאילו, בקלות כסף איך אני תמיד אומר, אם נותנים לך כסף שהעלות שלו נמוכה, ואתה יודע מה לעשות איתו, תיקח. כסף מתי לוקחים? כשאפשר. בדיוק, לא כשאתה צריך ייתנו לך מכה בראש. כן. ואז שלחת לי רשימה, שאני כבר חודש עובד על המסמכים. כן, רשימה באורך הגלות, איזה 70 מסמכים שצריך להביא, השלמת 30, נשארו לך 40, כן. מטורף. כן, כן. מטורף, אני צודק? צודק, פטיש לראש. ואף אחד לא יודע שמאחורי הקרן הטובה והמיוחדת הזה עומד פילנטרופ. כן. נכון. ואז הבנק בא ומאכיל אותך מרורים. אז תראה, קודם כל אני רוצה לסדר את זה. קודם כל קרן התיירות היא הוקמה על ידי, ביוזמה של אודי אנג'ל, איש העסקים והפילנטרופ,
קבוצת XT ועידן עופר, שנתנו כסף לבנק הפועלים, שיעמיד קרן לתמיכה בעסקי תיירות בשלהי המלחמה, זה היה עוד בחרבות ברזל. ואודי בא, קרא את המפה, היו לי גם כמה שיחות איתו על זה, ואמרתי, שמע, עסקי תיירות היום סגורים, במקום שעכשיו הם יסגרו, ובעוד שנה, שנתיים יבנו מחדש, אני יזמתי עם הבנק מהלך, שהבנק ייתן הלוואות מאוד מאוד טובות, אטרקטיביות, שהן הלוואות סבלניות. מה זה סבלניות? 1, ריבית מאוד נמוכה של פריים פלוס חצי. 2, שנתיים ראשונות, אל תשלמו, חוץ מהריבית, אל תשלמו כלום. אפשר גם לא לשלם ריבית, אבל זה גורר ריבית דריבית, לא מהלך שווה, אל תשלמו כלום. ואחר כך קחו 6 שנים להחזיר את החוב. כלומר, 8 שנים, סך הכל אין לך תנאים כאלה. וזה ראייה מדהימה, כי זה ראייה של איש עסקים, שמבין שעסק טוב, יכול להיות שיש לו רגע לא טוב, שהוא לא יכול באותו רגע לשאת בחוב, אבל אם תיתן לו את הזמן ותעביר שהוא צריך, הוא יהיה עסק מעולה, ולא צריך לייצר פגיעה במשק של סגירה ופתיחה של עסקים, אלא אפשר לתת לו את העזרה הזאת. וזה המהות של קרן תיירות, לעזור לעסקים במשבר שהמלחמה יצרה, לעסקים שהם ברגיל טובים. קרן מדהימה שמשרתת את המטרה. דרך אגב, רק שככה, שנסבר את האוזן, המילה תיירות זה שאנשים לא יחשבו שזה רק אם אתה בית מלון. נכון, זה לכל העסקים שבתחום התיירות, שאגב באילת, גם מכבסה היא בתחום התיירות. משהו כמו כל מי שנותן שירותים גם לתיירות, זה משהו כמו 70% מהעסקים זאת אומרת, מה שאתה מדבר זה לעיר אילת, יש איזה עכשיו הזדמנות. זה ממש ככה. אגב, הקרן הזאת היא במקור נפתחה בצפון המדינה, פעלה בכלל בצפון, אני בגלל הקשרים שלי עם אודי, אמרתי לאודי, למה לא באילת? אילת, תיירות פר אקסלנס, התיירות מאוד נפגעה, זה היה זאת בתקופה אחרי שהמתפנים והמפונים עזבו את בתי המלון, והיו צריכים הרבה כסף לשפץ, והמלונות, התיירות עוד לא חזרה במלואה, אחלה קרן. עכשיו, מה העניין אבל? אז עכשיו, מה העניין, תמיר היקר? שאתה דיברת על מלחמה, ואני אמרתי שהמלחמה כאן שוררת תמיד, ואתה בעצם נחזיר את הנקודה, אנשים מיומנים. כן, אבל אז אני אשאל אותך, עכשיו כמה יום בעל עסק? קמו אתמול, יום ראשון, נכון? בשבת התחילה המלחמה, יום ראשון קמים לעסקים. מה קורה? אני רואה את האנשים בסך הכל יודעים לפעול, מבינים את הסיטואציה, מבינים כמה כללים מאוד בסיסיים, שנגיד הבן שלך, יונתן, בפודקאסט שעשינו ביחד, דיבר עליהם. 1, עסק צריך להמשיך לפעול, במהות, בליבה שלו. יש את הכספים, יש את התזרים, יש את הבנקים, יש את זה. קודם כל תזכור מה אתה עושה, מה הייעוד שלך. אתה לדוגמה בתחום האירוח, ויונתן אמר את זה מאוד יפה. אמר, אנחנו קמנו במלחמה, הבנו שאנחנו מארחים בשגרה, מארחים תיירים, במלחמה מארחים מפונים ומתפנים. ובהתחלה לא דאגנו מאיפה הגיע הכסף, קודם כל אירחנו. וזה הדבר הראשון, אני תמיד אומר, תזכור מה המהות שלך, מה פעילות הליבה, תדבוק בה, תראה איך אתה מבצע אותה במצב הנתון. אחר כך תדאג לכספים, ובכספים, בעיתות כאלה, תזרים הוא המלך. מה זה תזרים? זה חשבון הבנק. לא האקסלים, לא הרי חשבון שמספר לך על הרווחים, ולא השקעות, ולא עתיד, ולא זה. קודם כל תדאג לחמצן שלך. תדאג, תוודא שיש לך תזרים. אני חייב אבל לתת לך איזה נקודה, באמת. ברור. אני מת עליך. כן, אחרת אני רוצה לדבר לעצמי. כל מה שאתה אומר זה מדויק, באמת, אתה עילוי. אבל זה לא שייך למלחמה. אתה צודק, זה שייך ליום. בדיוק, אבל מה שאני מנסה להסביר פה בנקודה... אתה מאוד צודק, אני מאוד אוהב את זה. שלמה צריך את המלחמה בשביל זה? אדוני, יש לך פיצוצייה. יש יותר רעש. בדיוק, שאתה פשוט שורד, וכל הזמן אומר, יהיה בסדר, אני אבוא לתמיר, תסדר לי עוד הלוואה, תמיר בא, משכנע את הבנק, אוקיי, סידר לו עוד הלוואה. אחי, העסק צריך להרוויח, אם הוא לא מרוויח, סגור אותו. מדהים מה שאתה אומר. סגור אותו. התזרים הוא קודש הקודשים של עסק בכל ימות השנה. כן. אתה מסכים איתי? כן. אז מה אתה הולך לקבל הלוואה חוץ-בנקאית? אני אומר לאותו בעל עסק, תגיד, למה אתה הולך לקבל? אתה לא מבין שהכתובת על הקיר? כן. אתה לא מפנים את המצב שלך. כן. אני לא הייתי אומר לך, לך תקבל הלוואה חוץ-בנקאית. אני הייתי אומר לך, לך תקבל קורס טוב אצל תמיר סמוראי, שיסביר לך איך לנהל עסק, איך לנהל בנקאות, איך לנהל תזרים, מה לעשות ומה לא לעשות. אז רגע, בגלל ואתה תמיד אומר את זה, אנחנו בפודקאסט הידעת שנותן כלים, וכלים מעשיים. אתה בעצם בא ואומר, בעלי עסקים, בעלות עסקים, גם במלחמה, עסק זה עדיין עסק לכל דבר. אם העסק שלך טוב לפני מלחמה, הוא טוב גם במלחמה. יכול להיות שיש לו עכשיו חודש, חודשיים, שבוע, שבועיים, שהוא לא פועל, שהוא לא מרוויח, אבל אם הוא היה טוב לפני, הוא יהיה גם טוב אחרי. אין את הדוגמה. תראה מה קורה בעיר אילת. מה קורה עכשיו בעיר אילת? זה מדהים. מה קראת בכותרות? העיר ריקה. מתרוקנת. מתרוקנת. ואני אומר, העיר אילת
מרוקנת. מרוקנת, בכוונה תחילה. בכוונה תחילה. מרוקנים אותה. מרוקנים אותה. אתה יודע למה? למה? בגלל שהאנשים פה שמתעסקים במלונאות, ואני שום דבר נגדם, הם גאונים. בשביל מה הוא יחליף מגבות? יש לו משרד התיירות. הוא יסגור את הבתי מלון, הוא יצעק הצילו, העיר אילת שבורה, אתם שברתם את העיר אילת. למה לא יצאתם במבצע עכשיו של שבוע ב1,000 שקל? למה בתי המלון לא יצאו בזה? אני יכול להגיד לך שאני מקבל עשרות שיחות טלפון בכל המערכים היום באילת, והורידו מחירים, והוצאתי פודקאסט, לא פודקאסט, הוצאתי ידיעה, תהיו הגונים, תיתנו מה שרוצים, אל תעלו מחירים, לא שום דבר, רק, אתה יודע, תמלאו את הבתים. רגע, הדירות מלאות, שלך, מלאות. מלאות, כל הדירות באילת מלאות. אז איך בתי המלון ריקים? פנה אליי חבר של בעל בית מלון, הוא אומר לי, תקשיב, אני אמרתי לו, קח את המלון, תבנה חבילות של שבוע, של שבועיים, עזוב עכשיו יום-יומיים, לילה שניים כמו בשגרה, תן שבוע, תן שבועיים, בלי רום סרוויס אפילו, פשוט תפעיל את הבית מלון. אתה יודע מה אמרתי לו? אין לו אינטרס, אין לו תמריץ. ברור. אמר לי למה? אמר לו, תקשיב, אם הוא יפעיל, עוד שבועיים, עוד 3, המדינה תכריז על מתווה מענקים. נכון. יגידו, מי שעבד לא מקבל. המדינה את מה מעודדת? לא מעודדת את העבודה, את הפעולה, את הפעילות, את היוזמה. המדינה מעודדת אותך להיות קומבינה. כן. בדיוק, זאת מדינת קומבינה, והיא מלמדת אותך את קומבינה, ולא ניכנס לזה. אני בטוח שמס הכנסה ייכנס, יראה את איך קראו לזה, עמקה לביא, 12 יום הקודמים, זה היה ביוני, ועשו מתווה של ירידת הכנסות, אני בטוח שאם הם הרי הם בודקים, היה ירידת הכנסות ביוני, שיבדקו מה קרה ביולי. אתה יודע שירידת הכנסות, לפי מה שהם, המתווה, הם בעצם מסבירים לך איך לרמות אותם. כן. אם ירדת כך וכך, לעומת הזה, כך וכך, ברור. כולם, אל תוציא חשבוניות, נכון. תתחיל ליולי, את זה תודה רבה. לחברה ההיא. אז מה אנחנו לומדים? בחברה הזאת זה, לא לגמרי. עכשיו, עידוד של להיות קרצייה עלוקה על חשבון המדינה, יש כספים חינם, זה מה שנהיה פה. ואגב, זה כבר 6 שנים, זה התחיל בקורונה. בקורונה אז מה זה אומר? הקימו מערכות תמרוץ, ללא לעבוד, ללא לפתוח עסקים, ללא להעסיק עובדים, לשחרר את כולם הביתה. למה? אנשים שהתאמצו לי לקוחות, אמרו, לא, אני מחזיק את העובדים, מה זה? על מה אתה מדבר? אתה זוכר את אלה שלא הוציאו את העובדים ובסוף קיבלו מכות? בדיוק. וקיבלו קנסות? כן, כן. אתה מבין את המדינה? המדינה מעודדת, היא אומרת, קודם כל שלח את העובדים הביתה, שיקחו חל"ת, אנחנו נשלים להם, תהיה רגוע, זה עלינו. דבר שני, עכשיו אתה שלחת את העובדים, אתה לא עובד, מסכן, חמוד, כמה, בוא נשלים לך, כמה 200,000 בחודש תיקח. זה מה שקורה פה. זה אבסורד לגמרי, ואני מסכים איתך לגמרי. אם זה לא היה ככה, כל המלונות באילת עכשיו היו ב100% תפוסה. לא, אני לא מאמין שאתה מסכים איתי, זה יום חג בשבילי, זה יום חג בשבילי. יום שבת התחילה זה, אחותי, תל אביבית. יומיים לפני דיברה איתי, אגב, אמרתי לעדי, אל תבואי, אנחנו לא יודעים מתי זה יקרה, אבל ברגע שזה, תהי מוכנה עם מזוודה. היא לא הייתה מוכנה עם מזוודה כמובן, איתו חצי שעה ארגנה מזוודה, בעלה עובד בחול בתקופה הזאת, לקחה את 2 הבנות, הכניסה לאוטו, ירדה לאילת, וכמוה עוד עשרות, מאות ואלפים שבאו, אבל מה חסר להם? איפה לישון? בוודאות, אם המלונות היו פותחים את השערים, המלונות היו מלאים עד 0 מקום. אני אומר לך שמה שאתה אומר, זה בדיוק הקטע, זה בדיוק הקטע שצריך לעשות. אם אני הייתי נמצא במשרדי הממשלה, אני הייתי בוחן אם מגיע לך או לא מגיע לך, לפי מה אתה עושה, ולא לפי מה מגיע לך לפי שנים אחרות. הבנת? הייתי אומר, אל תעודד את המסכן שיש לו אפשרות. האם הוצאת יותר כסף על פרסום? האם הורדת מחירים? האם שיפרת, עשית משהו? האם באת לקראת האנשים עכשיו, או לא באת? אחד מהדברים הלא נורמליים היום שיש במדינת ישראל, קוראים להם אל על. כן. החברה הכי יקרה שעושקת את תושבי מדינת ישראל, מקבלת מענקים, מרוויחה מאות מיליונים, כן. נקנתה בנזיד עדשים, וכולנו קווים. טסים אל על. כן. איזה אחי בבית? אתה זוכר שטאי, או לא זוכר אם זה זה, אבל אחד הקווים התאילנדים, החברות התאילנדיות, שבאה לישראל ופתחה את הקו, בשנייה אל על קנתה אותה. ברור. את הקו שלה נכון. לתאילנד. היום כמה עולה טיסה לתאילנד? $2,500. נכון. אתה קולט. ברור. היינו שם ב-600 כבר, הם הורידו ב-$600-700. אז אני רוצה לחזור לעיר אילת. בחסות המדינה. אני רוצה לחזור לעיר אילת. אני הייתי השבוע בתל אביב. כשהתחילה המלחמה הייתי בתל אביב. לצערי הרב, יש לנו פגיעה בטיל ישיר שנפל בתל אביב, באחד מהבניינים שלנו. בתל אביב הלך הבניין.
הלך הבניין. ועכשיו... אתה מחזיק שם דירה בבניין הזה, כן. דירת אירוח. כן, כן. והדירה נפגעה. כן, דירה הלכה. זהו, וואו. הבניין הלך. ועכשיו, אתה יודע, אנשים... מס רכוש. זהו, בדיוק, רציתי להגיד לך את זה. היה עם כלבי, אמרו מס רכוש בא, כן. יום למחרת מתייצבים, יום-יומיים הכסף בבנק. בדיוק, לא דובים ולא יער. מה? עכשיו נגמר הכסף? לא, כל החברים שאומרים, איזה כיף לך, אין לך טעמה, יש לך טעם. ואני אומר לכולם, אחי, אל תיתן לי טעמה, אל תיתן לי כלום, תן לי לעבוד. תן לי להתעסק עם הבירוקרטיה. איפה זה מביא אותי למה צריך לעשות? עכשיו, אני הייתי בתל אביב, בפרוץ עכשיו, במלחמה, והגעתי לפה ביום שבת, וכמות ההזקות בתל אביב, או בכלל במרכז, ובכל מדינת ישראל, זה מטורף. אם אתה נמצא עכשיו בזמן המלחמה וההזקות, ואתה רואה אנשים במקלטים, עכשיו תאר לך שאנשים בתל אביב רואים קמפיין בערוץ 2, שרשת בתי מלון, במקום לסגור את הבתי מלון, איך אמרתי, מרוקנים את העיר אילת, היא לא מתרוקנת, הייתה אומרת, לכל תושבי מדינת ישראל, דלתנו פתוחות בבתי המלון, תבואו ב-X כסף, אל תרוויחו, כמה העלות התפעולית שלך, שנינו יודעים מה העלות התפעולית. תחזיקו את העובדים. אני מבטיח לך שבאותו רגע, כל בתי המלון של העיר אילת היו מלאים, העיר אילת, כל האנשים, כל אנשי העסקים, היו ממשיכים, ואחד מהמנועים של התיירות פה, הוא בעצם נגד העיר אילת ולא בעד העיר אילת. כי העיר התרוקנה, וכל הזמן מדברים, העיר התרוקנה. היחסי ציבור האלה הם שליליים, והם לא נכונים, והם יזומים, כדי ללכת לבכות למעלה, אנחנו צריכים כסף. מענקים, כן. אז מה צריך איש עסקים לעשות, שמקשיב לנו? כן. הוא צריך להפנים שהמלחמה היא כל בוקר. ואם אתה הולך למכון כושר, ואתה מתאמן כל יום, השרירים שלך מאומנים. אבל אם אתה לא הולך כל יום למכון כושר, והחלטת בבוקר ללכת למכון כושר ולהרים 200 קילו או 50 קילו, והשרירים שלך נתפסים, זה מה שקורה לאנשי עסקים. כן, אבל תראה רגע, מה אמרנו? כי אתה אמרת לי שאתה לא מסכים איתי. אמרתי, הכלל הראשון בעת משבר, תצמד לליבה, לליבת הפעילות שלך. אם העבודה שלך זה לרח, תארח. אם העבודה שלך זה להאכיל אנשים, תאכיל אנשים. אם העבודה זה לספק חומר בניין, תספק חומר בניין. תמצא את הדרך איך לעשות, איך להגשים את הייעוד העסקי שלך. בתי מלון. מה אתם סוגרים בזמן כזה? זה בדיוק מה שאתה אומר, אנחנו מסכימים. שמוליק, זה פודקאסט היסטורי, אנחנו מסכימים. וגם, אנחנו מסכימים, זה משהו... כאילו, גם אתה מחלק היום כסף במחיר אבסורד, כאילו, פריים פלוס חצי ל8 שנים. תשמע, פה עוד פעם, רואים איך יוזמה של אדם פרטי יכולה לעשות שינוי אמיתי בשוק, ולצערי לא מספיק עסקים מכירים את היוזמה הזאת ופונים אליה, כי זה באמת הלוואה, זה לא רק כלי, אתה יודע, זה לא רק חוב, זה לא רק עול, זה יכול להיות הרי כלי סיוע. וכשרותמים את הכלי הזה בצורה נכונה, גם הבנק מרוויח, גם העסקים ירוויחו, הכלכלה תרוויח, ופילנטרופ גם מגשים את הייעוד שלו. אז אני חושב שאם אנחנו עכשיו שומעים אותנו, באמת, ואנשים יכול להיות שיגידו שהם מסכימים איתנו, לא מסכימים איתנו, והם מסתכלים במראה, הם יודעים מה קרה להם כל השנה, מה קורה להם כל השנה, איך העסק שלהם מתנהל או לא מתנהל. הולך לישון עם עצמו בלילה. אבל בסוף, בשביל לתת לו אנרגיית חיובית, או זה, אני אומר, לכולנו, האדם הוא לא חסר אונים. האדם יכול לעשות המון המון דברים. כל בעל עסק עכשיו בתקופה הזאת, או בכלל, אבל אני מדגיש את התקופה הזאת, צריך להיות סופר מדויק, סופר יצירתי, ולחפש את הקליינט הבא שלו. אם אני מוכר מזון, לחפש את הקליינט הבא למזון. אם התרגלתי, למשל, להאכיל עכשיו אנשים בבתים, כי אני כל היום עושה... סתם דוגמה, אני מוכר סנדוויצ'ים, וקונים אצלי המון סנדוויצ'ים, ופתאום אין מי שיקנה את הסנדוויצ'ים. השאלה, מי הבא בתור שיקנה את הסנדוויץ', ואני צריך לעשות את ההתאמה למחיר, למוצר ולשירות. זאת אומרת, המהירות של ההתאמות האלה, הם הכוח לעסק לשרוד ולעבור את התקופה הזאת. אתה יודע שיש לזה מושג אקדמי בשם אג'יליטי. אג'יליטי זה מושג נלמד כבר הרבה שנים ב-MBA עסקי, במנהל עסקים. זה גמישות, זריזות וגמישות בו זמנית, זה בדיוק זה. אז זה מה שלמדתי בשכונה א' בבאר שבע. כן, אותם חוקים חלים ברחוב, כן, רק החזק שורד. בכלכלה, כמו בשכונה א' בזה. לגמרי. ואני רוצה להגיד לך שבסוף, שאתה מדבר עם אנשי עסקים, אוקיי? שלאורך כל הזמן, זה לא רק אילת, אתה יודע, אני מקבל פניות מכל מיני מקומות בארץ, וגם אתה. זה אותו דבר, זה לא משנה באיזה אזור, ובכל עת יש... אני תמיד אומר, החלשים מתים,
הבינוניים נחלשים, והחזקים מתחזקים. כן, זה התהליך. בדיוק, ויש אנשים שמאוד מתחזקים. ותראה מה קרה בכל המלחמות, למשל עם המסעדות בתל אביב. המון מסעדות נסגרו. נכון. וגם פה נסגרו, כן? ופתאום נהיה עולם של משלוחים. עכשיו, הם הפכו להיות מסעדות של צללים. יותר זול להם לשלוח משלוח, פחות צוות, ואני מסתכל, פה יש אנשי עסקים שאני מכיר אותם בעיר אילת, שאני שומע איך הם חושבים, הם מבינים שצריך לשנות את הסיסטם, לשנות את השיטה, כן? הם מוכרים את אותו דג, את אותו קבב, את אותו סטייק, אבל משנים את השיטה. שונה. אגב, תראה, אתה מעלה את זה, עולם ההסעדה הישראלי מאז הקורונה, איזה טלטלות עבר. מטורף. ומה אנחנו רואים היום? אקזיטים של מאות מיליונים בעולם ההסעדה, מי דמיין את זה לפני 10 שנים? אתה יודע, לפני 10 שנים, המשרד שלנו בתל אביב מוביל בעולם הזה, בעולם הלייפסטייל באופן כללי, הרבה מעצבות תכשיטים ומותגי אופנה, והרבה מסעדות מובילות, אסף גרנית, יוסי שיטרית, נאיפה, אורל קמחי, מלא שמות כאלה עובדים איתנו במשרד בתל אביב, ושנים היו אומרים לנו, מה אתם עובדים עם הענף הזה? זה ענף של 90-95% כישלונות. והיינו אומרים, אנחנו לא עובדים עם הענף, אנחנו עובדים עם 5% שכן יודעים מה הם עושים. וזה בדיוק מה שאתה אומר, כי 90% שנכנסים ויוצאים מהשוק, הבינוניים נחלשים, החלשים מתים, החזקים הולכים ומתחזקים, הולכים ומשתפרים, ותראה לאיזה מקומות הגענו עם הענף הזה. לפני 10 שנים היית פונה לבנק, הוא היה אומר לך, הסעדה, לא בבית ספרי, אני לא נוגע. שקל אשראי לא תקבל, לא בקרן בערבות מדינה ולא בכלום. היום יש לך בנקים שקונים בהערכות שווי של מאות מיליונים. 500 מיליארד שקל כן. מכרו את ביסקוטי. מטורף, כן. לפי 500 מיליארד שקל. 500 מיליארד, כן, כן, זה מספרים פסיכיים. עוגות. כן, מי היה בכלל מדמיין? אבל זה העניין, המקצוענים, ובטח בענפים האלה, ש90% מהם זה שבורות, סליחה על הירידה, אז זה הדבר, החזקים מתחזקים יותר ויותר ויותר, ויש שם המון ערך שאפשר להציף בשוק הזה. שמעת שיזמים היום באילת מתחילים להיכנס לעולם של ה-Airbnb? זה שנים כבר. לא. מה זאת אומרת? קבלנים. קבלנים עצמם. כן. זה, תשמע, ברירת מחדל, לא מצליח למכור, אני אעשה מזה כסף, אני אעשה מזה פרת מזומנים. אבל הוא לא יעשה מזה כלום. לא, כי זה לא התחום שלו, זה לא המקצוע שלו. אבל אתה יודע מה זה לא הביזנס שלו. אבל אתה יודע מה כן קורה? זה יגיע בסוף אליך. לא, כי זה בדיוק כמו בעולם ההסעדה. הרי מה זה עולם ההסעדה? לפתוח מסעדה, 2, 3, 4 מיליון שקל, באים אנשים עם כסף, יודעים לבשל, לאכול, לארח, חושבים, יאללה, זה ביזנס קל, בסך הכל, זורקים כסף פנימה. בוא נדבר על כמה דברים שאני מקווה מאוד מאוד שזה לא יהיה פה באילת, מקווה מאוד, של חס וחלילה אם ייפגע פה רכוש, עזוב חיי אדם זה בטח ובטח. כן, כן. אבל... עד עכשיו אנחנו ביום השני, בוא רגע נגיד, אנחנו ביום השני למלחמה, 2 אזעקות, מספר עירותים, טפו, בינתיים, שקט פה, הלוואי שישאר כך. כן, נכון. אבל אם חס וחלילה, מכיוון שאנחנו רוצים לתת תמיד טיפים מהידע שלנו ולהנגיש דברים, אני עכשיו לומד באמת את כל הסיפור הזה, לצערי הרב, של מס רכוש. של המס רכוש, כן. ואחד מהדברים שאני מלווה, וזה חובתי להעביר את הידע הזה הלאה, זה שכשאתה נכנס לאירוע הזה, חברים, עצרו הכל, אל תחתמו על כלום, תביאו את השמאי, המומחה, לנזקי מלחמה. אתה יודעת שיש שמאי שהוא מומחה לנזקי מלחמה? זה לא כל שמאי. לא ידעתי, אבל... בבקשה, הנה, אתה רואה, כל פעם אנחנו נותנים משהו, שמאי לנזקי מלחמה, שבעצם ילווה אותך בכל הנושא הזה מול מס רכוש, מה מגיע לך ואיך מגיע לך, ויש תקרה, יש תקרה. תקרה למס רכוש כן, שאתה יכול לקבל, יש תקרה. שבמה נגזרת? יש תקרה בחוק, יש תקרה בחוק, 80,000 שקל, תחולה של דירה. תקרה לכל סעיף. כן, כן, בדיוק. עכשיו, מה קורה? השמאי של מס רכוש בא, והוא מוריד את המחיר, ואז אתה מתחיל להבין שיש פה איזושהי בעיה, ואתה מתחיל להיכנס... צריך להתווכח, כמו בהיטל השבחה. זה מה שאנחנו אומרים על כל דבר. אתם רוצים יועץ כלכלי, אתם לא מבינים בכלכלה, תלכו ליועץ כלכלי הכי טוב, תזכרו את שירותיו. יש לכם בעיה עם מס רכוש, תלכו לשמאי הכי טוב שמבין במס רכוש. אל תעזו לנסות לנסות. ותלכו... ראית ואיך זה עובד, נגיד בהיטלי השבחה, הרבה פעמים אתה משלם על בסיס ההצלחה. יצליח לחסוך לך, נגיד, קבעו לך היטל השבחה 1,000,000 שקל, הוריד ל-400. לוקחים לך אחוז מהכסף שהם מביאים לך. אחוז מכל הכסף, מהסכום האבסולוטי. כן, ואז מה יגיד? אני לא אוהב את זה, אבל. אני יודע שאתה לא אוהב, גם אני לא אוהב.
כי אם מגיע לי נגיד 200, והוא הביא 200, לא עבד. אבל אתה חושב שמגיע לך 200. אני הייתי משלם לו מהשיפור. אבל אתה לא יודע מה מגיע לך. אבל בא מס רכוש שאומר לי, תשמע, מגיע לך 200. עכשיו אני מכניס אותו לתמונה, בוא מהשיפור, קח אפילו 40%. אני אגיד לך מה שאתה עושה עכשיו, אז אתה מסרס את הכדאיות של השמאי. אוקיי. אתה עכשיו בא, ואתה צריך לפתם את השמאי שלך. וזה שינוי בחשיבה. אנשים בדיוק אומרים, גם מה ניתן לו 4%? גם ככה מגיע לי כסף. אז מה הוא עשה? גם ככה אני יוצא 80,000 שקל. הוא רק חושב שהוא יוצא 80,000 שקל. לא, אם מאיפה הוא יודע? אני לא מדבר על מה אני חושב, אני מדבר על בא מס רכוש אמר, ביקרתי, מגיע לך 200. השמאי של מס רכוש נתן לך דוח שמאי. כן. בזמן האירוע, חברים, בזמן האירוע, חס וחלילה, טפו, טפו, שלא יקרה. שלא יקרה, אבל אני רק אומר לכם, קרה לך מקרה. באותו זמן, אל תיגעו בשום דבר, אני מקבל הנחיות, אני מסביר מה אני מקבל עכשיו כל היום. זה אירוע שאני לומד אותו. להשאיר את הכל במקום. להשאיר הכל. לא אני אוציא את הטלוויזיה, אני אקח את הסלון. אל תיגעו בכלום. לצלם הכל, ובאותו רגע להביא שמאי מטעמך. אם אתה מביא אחרי, אכלת אותה. אוקיי. אכלת אותה. אם הוצאת משהו מהבית, אכלת אותה. אל תיגע בכלום, תצלם. שוב, חס וחלילה, כן? ותביא מאותו יום. למה אני אומר את זה? כי כל דבר הישראלי, או אנחנו כבני אדם, אומרים, על מה ניתן לו 4%? ניתן לו 4% זה המספר? כל שמאי והזה, אבל בדרך כלל זה 4%. 4%. מהשווי שהוא מוציא לך. טוב. ואני הייתי אומר לו, וואלה, תביא, ככה 4%. כן. גם אם מגיע לי בבטוח 100,000, לא מעניין, אני רוצה לדעת בוודאות שאני מקבל את 100,000. את המקסום ואת מה שמגיע לי. כן. השמוליק, בוא נסכם, זה מלחמה, אנשים יושבים בבתים ומחפשים מה לעשות. אז ככה, קודם כל להיצמד לליבה, כל יום הוא יום רגיל, יש נסיבות של המלחמה, מזמנות עוד כמה דברים שצריך להכניס בשיקולים שלנו. דבר שני, הקרן תיירות, היא נועדה בדיוק לעת הזו, 70-80% מהעסקים באילת מתאימים לקרן הזו, קרן מדהימה, 8 שנים, 2 גרייס, משלמים רק ריבית מדהימה, פריים פלוס חצי, וזה קרן שרוצה לעזור לעסקים, זה לא קרן שבאים בודקים אותך בעין עקומה, אלא באמת רוצים לעזור לעסק. ודבר שלישי, מס רכוש, שלא נצטרך ולא נזדקק, אבל כשקורה, לא לגעת, לא להזיז, לצלם הכל, ולהביא שמאי מיד, גם מה שהוא מקבל, 4%, 2%, 3%, מה שהוא מבקש, לגמרי. להביא ולתת. אל תתקמצנו, להביא בעל מקצוע טוב, לתת לו לעשות את העבודה. שישמור עליכם, אתם עדיין בשוק, אתם יותר מדי רגשיים, אל תהיו בשוק. נכון, יש גם את ההיבט. ודרך אגב, אנחנו נעשה ספוילר לפודקאסט הבא, נכון שדיברנו על הנדל"ן ומה קורה ומתי מקבלים דירות? וואי, תשמע, קיבלתי כמה תגובות. יזמים התלוננו, שאנחנו יותר מדי יורדים על היזמים ועל מה הם מבשלים לדיירים. אני צריך להגיד, קודם כל יזמים, יש להם את העבודה שלהם, יש להם את השיקולים שלהם, את המגבלות שלהם, את הצרכים שלהם, את הבנקים, אתה יודע, את כל המערכות שלהם, ולא כולם אותו דבר. אנחנו לא מכלילים. לא, אנחנו לא נגד יזמים. ממש לא, אנחנו עובדים עם היזמים, גם אתה, גם אני. אחי, אנחנו אוהבים את כולם. ויש פה כמה קבוצות מקומיות תותחיות, שגם לי הייתה הזכות ללוות בעלייה לגדולה. לגמרי. וגם אתה עובד עם חלקם בהיקפים מאוד גבוהים. לא, שהעלית נקודה נכונה. אנחנו לא עכשיו עושים פוליטיקה, מי אוהבים או לא אוהבים. אנחנו אוהבים את כולם, וכולם אוהבים אותנו, והכל בסדר. רק הספוילר לפודקאסט הבא, אתה מבין שעכשיו יש מלחמה, נכון? כן. זאת אומרת שהרבה אתרי בנייה הפסיקו לעבוד, מן הסתם. ואתה יודע שעכשיו ידחו את מועד קבלת הדירות. כן. אני אומר לכל האנשים, תפנו עוד היום לאלה שקניתם מהם דירות, ותפתחו במשא ומתן על הכסף שאתם רוצים לתת, בעקבות התחייה הזאת. אתה זוכר שבפודקאסט מקודם שדיברנו, שאין קורולציה בין התאריך בין המסירה לתשלום. בדיוק. כן. תבדקו שהתשלום גם מקבל את הזכות לעיכוב בעקבות המצב. ואני אגיד לכם עוד טיפ. תכתבו את זה בכתוב, וגם אם תקבלו תשובה שלילית, שהם נדבקים ונצמדים לחוזה, זה יהווה זכות גדולה עבורכם ביום הדין. שפניתם בכלל. בדיוק. כן, לא בטלפון. אני מניח שיהיו הסדרות רגולטוריות, אבל לא לחכות. אבל לכתוב מכתב בעקבות המלחמה וזה וזה וזה, לכתוב מכתב חכם, כן, על ידי העורך דין שליווה אתכם,
כי ביום הדין שאתם תקבלו את הדירה, וזה יהיה פער מאוד משמעותי, המכתב הזה יציל אתכם. אוקיי. טוב, טיפ חשוב. תודה, שמוליק. נתראה תודה. בקרוב, אני מניח. יאללה, כי היום אתה הסכמת איתי, אני לא מאמין. פודקאסט היסטורי. אני לא מאמין, לא מאמין.